אתמול באירוע שהשתתף בו נשיא המדינה, זו הזדמנות לברך את נשיא המדינה על המהלך שהוא הלך. השתתפו בכנס הזה גם חברי עיסאווי פריג' וחברת הכנסת מיכל רוזין. ואני חושבת שחשוב להזכיר כאן בכנסת שהטבח בכפר קאסם הוא פשע שמדינת ישראל נושאת באחריות שלה. ואמרו את זה כבר קודם, להשלכות שלו יש עדיין השפעה על יחסי ערבים ויהודים במדינה, ולכן אני חושבת שתפקידה של מערכת חינוך מתוקנת הוא לחנך ולהבחין בפקודה בלתי חוקית שדגל שחור מתנוסס מעליה ונגד ציות עיוור. ולכן אני רוצה להמליץ מכאן שהחלטה על לימוד פרשת הטבח לא יכולה להיות נתונה לשיקול דעתו של שר כזה או אחר, ולכן אני ממליצה שהטבח יהיה חלק מתוכנית הלימודים ושיציינו אותה כיום מיוחד. תודה. וזה תאריך נכון ממנו להתחיל מורטוריום שלם במערכת היחסים בינינו לבין אזרחי מדינת ישראל הערבים, ביחס לא מפלה ואחר מאשר היה עד כאן, ולהסיק בעצם את הטעות שעשינו במשך כל 65 שנות המדינה. אני חושב שהגיע הזמן להגיע להשלמה ולסליחות ולתת לאזרחי מדינת ישראל הערבים את סל הקליטה שלהם ולהתחיל התחלת חיים חדשה ביחד. הגיע הזמן בישראל 2014 שניקח אחריות על הטבח, נבקש סליחה ממשפחות הנספים ומאותם אלה שעדיין נשארו איתנו ונמצאים איתנו. הגיע הזמן להכרה ולפיצוי הולם. רק אז נוכל באמת להתחיל לאחות את הפצעים, את הפצע הכל כך מדמם הזה. אני נכד לניצול הטבח. סבי עבדאללה בדיר, שהוא ניצול הטבח, אני מתאר לעצמי שלא תיאר לעצמו שנכדו יהיה חבר בכנסת ישראל לימים ימימה. אני רואה מחובתי להנציח את זכרם של החללים, את זכרו של סבי, וגם מבקש מהכנסת ומכנסות ישראל הבאים לתת את הכבוד הראוי. ולפעמים אני חושבת, אין לנו אלא לתהות מה היה קורה אם חלילה אירוע שכזה היה קורה היום. הרי קודם כל, היום אסור לומר טבח. היה קם מי שקם ומסביר לנו שהרי אנחנו הצבא המוסרי בעולם ואסור להשתמש במילה הזו ואסור לומר עוול. ויכול להיות שהיה נמצא מי שיסביר לנו שאותם נשים, גברים וילדים הרי הפרו את תנאי העוצר ואי אפשר לדעת מה היה קודם ואולי אפשר להבין וכו' וכו'. במקום להבין ולציין שיש דברים שאי אפשר להסביר ויש דברים שהדבר היחיד שאפשר לקחת מהם זה את הלקח האישי והציבורי והלאומי והפוליטי. והימים הקשים שעוברים עלינו, אזרחי המדינה, ערבים כיהודים, לא מבשרים טובות. אני כאן קורא לכל חבריי, חברי הכנסת, לקחת את צעד, וכמו שנשיא המדינה שם את יחסי יהודים ערבים בסדר העדיפות, אכן נהיה דוגמה. ותודה לכם.